היום אנחנו בסרטון אנבוקסינג למסך חדש שקניתי, Acer Predator XB1. השם המדויק כמובן יהיה בתיאור. אני שולמית ואני הולכת להנחות אתכם היום. רענין! סתם לא, מה קורה חבר'ה? כאן ליאור. אני קניתי בעצם את המסך הזה מאמזון, הוא עלה לי משהו כמו 4,000 שקל, כי אני בטוח שיש אנשים שישאלו. זה מסך ששווה את המחיר הזה, זאת אומרת הוא מציע המון המון פיצ'רים שאולי חלק מכם זה לא יעניין בכלל. אז אני אומר לכם, מי שלא מעניין אותו כל הדברים האלה, שפשוט יצא. זה לא סרטון מצחיק, אין לכם מה להישאר פה. בעקרון Acer Predator זה מסך שיש לו המון המון פיצ'רים, אבל לפני שנעבור עליהם, בואו קודם כל נראה מה יש בתוך הקופסה. דבר הזה של ההסברים שאף אחד לא קורא. DisplayPort חדשני, שזה הקבל יותר טוב מ-HDMI, פשוט הקבל הכי טוב שקיים היום. USB 3, עם חיבור מוזר כזה שנראה כמו וג'יינה. יש לנו פה בעצם את הסטנד שלו, שעשוי מברזל, שזה די מגניב. את הדבר הזה, שזה כאילו מתכוונן למסך. ואת המסך עצמו. Oh, Jesus Christ! בואו נעבור קצת על הפיצ'רים שלו. כמו שאתם יכולים לראות, יש לו NVIDIA G-Sync, שזה משהו ממש ממש טוב, שאני הולך להסביר סיקור שלו. רואים אותי, תסתכלו. הוא בעצם מסך 2K, זאת אומרת הוא יותר גבוה מפול HD, רזולוציה יותר גבוהה, והסרטונים מהיום גם הולכים לעלות על 2K. הוא מסך IPS, זאת אומרת שהצבעים שלו אמורים להיות חדים מכל מיני view angles, זאת אומרת גם מהכיוון הזה וגם מהכיוון הזה הצבעים יראו בדיוק אותו דבר. יש לנו פה טכנולוגיית Eye Protect שלא יפגע לי בעיניים המתוקות שלי, Ultra Low Motion Blur, וכמובן 165 ארץ, הולי קראפ! אוקיי, בואו נרגיב אותו! בקיצור בראש, אומייגאד, מסך! נשבר לו הצוואר, חבר'ה! סתם, זה טרול, שימו לב איך זה מסתובב. ממש לייק צ'ימיצ'נגה. רגע, אני מפחד לשבור אותו, הנה על שור לגבי אחותו. בעיקרון, ככה נראה המסך שהוא פאקינג מורכב, הדבר הזה נראה פשוט מדהים. אני אחבר אותו למחשב ואתן לכם שוט אחרון ממנו, אבל כל מה שאתם צריכים לדעת זה שהידית לגמרי מתכווננת, אני יכול להזיז אותו למעלה ולמטה, כל view angle שאני רק ארצה. אז כן, באנשים, אחרי יום של שימוש, אני יכול להגיד לכם שהמסך הזה פשוט מטריף. אתם יכולים לראות, אני כרגע אחרי הלייבסטרים, בדיוק עכשיו סגרתי אותו. הנה הסטאפ שלי עם הגרינסקין. בכל אופן, המסך הזה פשוט מדהים. אני גיליתי שיש לנו פה אפשרות ל-USB להטעין כל מיני דברים. גם למטה אנחנו יכולים בעצם לחבר דיסק און קי או כל מה שתרצו. המסך הוא IPS, זאת אומרת שאתם רואים, כשאני מזיז את הזוויות, הצבעים נשארים אותו דבר, שזה מה שמיוחד ב-IPS. יש לנו את ה-144 הרץ שנראה פשוט מדהים. את הג'י-סינק שגורם לכל משחק להיראות פשוט יותר חלק מהקודם. ובאופן כללי, אני הולך לעלות סיכור מלא על המסך הזה מאוד מאוד בקרוב, אז אני מאוד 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 מקווה שנהנתם לצפות בסרטון האנבוקסינג הזה, ויאללה ביי ברנשים, יאללה ביי.